ראשית שלי, באמת תודה רבה וכל הכבוד על המאבק המתמשך שנמדד בשנים, ואני בטוח שהשינויים לטובה בעקבות המאבק הזה עוד יהיו שינויים לטובה גם בהמשך. תראו, אמר כאן מיקי רוזנטל לפניי שצריך להקשיב גם לצד השני. אבל לא כולם עוכרי ישראל. ואנחנו יודעים שאפילו בתוך משרד האוצר, מצד אחד היה את דיוויד גילה, ומצד שני היו גורמים אחרים במשרד האוצר שחשבו אחרת. אבל מה שקרה, מה זה, החודש או החודשיים האחרונים, פחות מחודשיים האחרונים, מהרגע שדיוויד גילה הביע את דעתו בצורה גלויה וחד משמעית, נתניהו נכנס להיסטריה, והוא דורס את כל עקרונות הדמוקרטיה ואת כל עקרונות השקיפות. וממש דורס כל דבר והודיע שנדמה לי עד ה-30 ביוני זה חייב להיות מאחורינו. אני לא מדבר על כללי מסע ומתן בסיסיים שאתה, הדבר האחרון שמותר לך לעשות זה לחשוף בפני הצד השני את לוח הזמנים שלך והמגבלות שלך. אבל פשוט זה נתניהו לצערי הקלאסי, שהוא מפחיד אותנו בהפחדות, לא נותן נתונים, אני לא אחזור את זה שהגז יישאר באדמה וכל הדברים האלה, וזה פשוט בכל דבר שהוא מנסה להשפיע על הציבור, הוא בא עם הפחדות, הוא לא בא עם נתונים, הוא לא מנסה לשכנע את הציבור בעובדות כאלה ואחרות, ומה שקורה בשבועות האחרונים הוא פשוט בהיסטריה, והוא דורס את הדמוקרטיה וכל התרגיל הזה דרך החוץ והביטחון, כל הסיפור הזה זה רק... כן, כל זה זה רק... זה יותר מדי שעות בוועדת חוץ וביטחון. כן, כל זה זה רק בשביל לעקוף את נושא השקיפות, ואסור לנו בשום פנים באופן לעבור על זה בשתיקה. הנושא צריך להיות שקוף, הוא נוגע לכל אחד מאיתנו, וצריך בכל האמצעים בהפגנות של הציבור ובאמצעים שעומדים לרשותנו, לפעול למען השקיפות הזאת ולמען דיון אמיתי בנושא. אין לחץ של זמן, בוודאי לא שנמדד בחודשים. תודה רבה. תודה רבה.